שנים ביחד, היה לנו מסגרת משותפת, אנחנו מכירים. באמת כבוד הוא לי לבוא לכל מקום של תורה, וגם אתם כמובן חלק מעולם התורה של עם ישראל, זו זכות גדולה לבוא ולדבר לפני תלמידי חכמים שעוסקים ולומדים בתורה. וזה לגופם של דברים, ובאמת מוכרח לומר שקצת קשה לי כעת המעבר, נתבט פשוט בלוויה של הקצין שנהרג אתמול ליד החרמון, בחרמון, ולא כל כך פשוט לעבור מדבר לדבר, אבל האמת היא שזה קצת קשור, הדברים שאמרנו שם, בעצם ההשתתפות שלנו שם, זה קשור גם למה שאני הולך ורוצה לדבר לפניכם פה, כי אני, מה שאמרתי בלוויה שם, במקום הזה, במשך שתיים, בזמן קצר ממש, במלכה מילים אחדות, אמרתי שחייל שנהרג על קידוש השם בהגנה על ארץ ישראל, זה לא איזה עניין של יחידים, זה עניין של ציבור. והעובדה שהוא נפל בהגנה על עם ישראל בארץ ישראל, נותן לו הרי כידוע מעמד מיוחד של הרוגי מלכות שאין אף אחד יכול לעמוד במחיצתם, וזה באיזשהו מקום בקל וחומר, כאשר מדובר על מישהו שזה נפל תוך כדי פעילות של הגנה על הארץ, וזה בעצם מבטא את החשיבות שאנחנו אומרים על עניינה של ארץ ישראל, והבאתי את הפסוק וכיפר אדמתו עמו, שהפסוק הזה אומר שהאדמה, הארץ מתכפרת וזוכה, ככה הפירוש שמסבירים שם הפרשנים בפסוק בפרשת האזינו, הארץ בעצמה זוכה לכפרה ולזכות על ידי העם שמוסר את נפשו על קידוש השם. וזה באמת הנושא שאני רוצה עכשיו לדבר לפניכם, על העניין של ארץ ישראל. כי זה עכשיו שבוע לפני ט"ו בשבט, אז נדובר על כך שאני אדבר משהו שקשור לט"ו בשבט. אז באמת ט"ו בשבט זה בשבוע הבא, אבל בכל זאת כבר נמצאים בתוך האווירה שבחודש שבט. לגבי זה, מה שיש פה לומר, עניין של חודש שבט וט"ו בשבט, במקורות הרגילים אנחנו גם לא רוצים התייחסות, בתורה בוודאי שלא, ונאמר בדברי חכמים במשנה, אנחנו מוצאים את העניין של ט"ו בשבט, מצד העניין של מצוות התלויות בארץ, זה נפקמינה מבחינת ראש השנה לאילנות, בעיקר לעניינים של מעשרות, דיינו איך מחשיבים את פירות האילן, לאיזה שנה הם שייכת, האם לשנה שלפני ט"ו בשבט, או לשנה של אחר ט"ו בשבט, כי זה נפקמינה בין מעשר עני למעשר שני, ואלו הדברים העיקריים שבהם אנחנו יודעים שזה עניין של ט"ו בשבט. אז יכולנו באמת לקחת את העניין הזה, ולומר בסדר, יש איזה זמן שיש לו חשיבות פורמלית, לגבי העניין של מצוות התלויות בארץ. אבל אנחנו רואים שעם ישראל לקח את היום הזה בצורה יותר משמעותית, וזה כבר אנחנו רואים במשך הדורות, מעבר לעניין של תרומות ומעשרות, עם ישראל וגם רבותינו כמובן, לומדי הפוסקים בהלכה, נתנו לזה ואמרו שזה בכל אופן כמו יום טוב. יש בזה בכל אופן, אנחנו לא אומרים תחנון, בט"ו בשבט לא אומרים תחנון, זאת אומרת שבעצם קיבלו את זה כמו יום טוב, אז מה היום טוב בדבר הזה? מה היום טוב שבגלל שעכשיו יהיה במקום מעשר שני יהיה מעשר עני? אז זה היום טוב שבדבר, למה נפקמי, למה זה משמעותי? בעל כורחנו שיש פה, זו הזדמנות באמת לעלות את ארץ ישראל על ראש שמחתנו. אני ממילא רגיל לומר שט"ו בשבט זה יום, העניין הזה של המעשרות, כעניין שקשור למצוות התלויות בארץ, זה באיזשהו מקום נותן איזה ביטוי חזק לכל העניין שלנו בארץ ישראל. ארץ ישראל זה לא סתם איזה ארץ שאנחנו במקרה נמצאים שם, איזה ארץ ישראל, הארץ שבתורה אנחנו מוצאים כמעט בכל פרשה את ההתייחסות לארץ ישראל, התייחסות לארץ ישראל, אל הארץ אשר השם אלוקיך, אני יכול לצטט, אני קצת חלש בציטוטים, אבל כולנו יודעים ומכירים את הפסוקים שמדברים בכל מקום, החל מתקופת האבות, ואחר כך לעם ישראל שיוצא ממצרים ומגיע, והבאתי אתכם אל הארץ, שמה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לעבוד, זאת אומרת שארץ ישראל זה לא איזה דבר שבמקרה נמצאים בארץ הזו, אלא זו ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחרית השנה,
והדבר המשמעותי ביותר מלכתחילה זה כמובן מצוות התלויות בארץ, לומר לנו שזה לא סתם שנמצאים פה באופן מקרי, אלא שנמצאים במקום שיש בו קדושה יתרה, שממילא קדושת התרומות והמעשרות מביאה את העניין הזה, את העניין הזה לידי ביטוי. אז זאת אומרת שט"ו בשבט מבחינת יום טוב, זה יום טוב, ככה אני רגיל לומר, יום טוב של ארץ ישראל, זה עניין של ארץ ישראל, ועל זה לרגע אני רוצה לדבר, בכל אופן בט"ו בשבט, מה יהודים עושים? אז האמת היא שבמשך הדורות, היהודים היו בגולה, בחוץ לארץ. ממילא, מה אפשר לעשות בחוץ לארץ? אפשר לאכול פירות. ואם אפשר לאכול פירות שנשתפכה בהם ארץ ישראל, אז זה נותן איזשהו זיכרון. וככה ממילא התרגלו באמת לאכול פירות של ט"ו בשבט, מה שנקרא פירות שבעיקר משבעת המינים, מדברים שנשתפכה בהם הארץ, ובזה העלו את הזיכרון של ארץ ישראל. כאן בארץ ישראל, אני תמיד אומר, מותר לאכול פירות, וזה יפה לאכול פירות, אבל זה אף פעם לא העיקר. בארץ העיקר הוא לא לאכול פירות, אלא יותר, כאן בארץ יש לנו דבר יותר חשוב אשר לאכול פירות. כאן יש לנו בארץ עניין לנטוע את האילנות, לתת אחיזה שלנו בארץ, זהו הדבר היותר משמעותי בארץ ישראל. אז זה לא שולל, אוכלים פירות כמובן, אוהבים פירות, אוכלים פירות, זה בסדר, אבל לנטוע אילנות זה דבר הרבה יותר גדול והרבה יותר חשוב. ועל הדברים האלה אפשר, אנחנו יודעים את הדברים כשזה כי תבואו לארץ ונטעתם, זה דבר שנזכר גם במדרש כדבר שבעצם אומר שיש פה גדר של איזשהו מצוות הארץ. אני יכול לבוא ולומר שהנטייה הזו כדבר, נטיית האילנות זה דבר כל כך חזק ומשמעותי במסורת ישראל, העניין של העץ החרוב המפורסם שהוא נוטע את עץ החרוב ולא יועילו אלא יביא לעוד, לא, בנטייה יש גם ערך עצום שזה לא רק שהוא נוטע בשביל עצמו, לא אדם עושה לעצמו אלא דואג אחר כך בשביל הדורות הבאים, וזה דבר גדול וחשוב, וזה העניין של הנטייה, וזה תמיד נכון. השנה שנת שמיטה, אז יש איזשהו חיסרון, זאת אומרת את אותו דבר יפה וחשוב, באמת חשוב, של נטיית אילנות, אני תמיד כל כך אוהב את זה, ואתה מחזיק מהעניין הזה, כמה שזה דבר גדול וחשוב, השנה שבתון, שנת שמיטה, לא נוטים אילנות, וזה איזשהו דבר שאולי כאילו חיסרון, אז צריך לדעת למלא אותו, במה אנחנו ממלאים אותו, במה שאנחנו יכולים לעיין וללמוד בדברי תורה, על מעלותיה של ארץ ישראל, אז אנחנו באיזשהו מקום, נעשה את מה שאפשר, וזה נראה לי הדבר הנכון בשנת השמיטה, לדבר על ארץ ישראל ומעלותיה, ואת זה דבר שהוא מאוד חשוב, על כך כדאי להרחיב את הדיבור, אפשר לומר לקראת ט"ו בשבט. תמיד אנחנו אומרים בשירת הים שיקראו בפרשת השבוע, וגם אנחנו אומרים שירת הים בכל יום, הפסוק שאני תמיד אוהב להדגיש אותו יותר אולי מכל הפסוקים, תמיד כל הפסוקים של שירת הים זה שירה חשובה והגדולה וחסו חשיבות גדולה, עצם הדבר שקבעו לומר אותה בכל יום זה לא דבר של מה בכך, זה מראה איזו חשיבות גדולה יש לעניין של שירת הים, יש שם פסוקים הרי עצומים עם משמעות עצומה. אז אחד הפסוקים שאני חושב שנותן לנו את המשמעות הגדולה שקשורה לארץ ישראל, זה תביאמו ותתאמו בהר נחלתך בכל שבתך פת מקדש השם כוננו ידיך. שימו לב, תביאמו ותתאמו, דבר מעניין, לא רק לבוא לארץ ישראל אלא להיות נטוע בארץ ישראל. אם אני לא יכול לנטוע את האילנות, אבל גם כשאני מדבר על הקשר שלנו של עם ישראל לארץ ישראל, הוא צריך להיות קשר של נטייה. ההבדל בין עצם הביאה לארץ לבין הנטייה, ובזה שהביאה אז באים וגם הולכים בקלות, באים ומתנתקים, אבל תתאמו זה אומר שלא באים רק לארץ ישראל בתור איזשהו שבאים לארץ ישראל, אלא שנטועים בארץ ישראל, שנאחזים בה בצורה משמעותית, ואיך נאחזים בה באמת בצורה גדולה וחשובה, כמובן על ידי קיום של תורה ומצוות, והערך של הקיום של תורה והמצוות, שאנחנו מקדש השם כוננו ידיך, זאת אומרת שמתחברים אל הארץ בנטייה,
בנטייה על ידי אחזות משמעותית ועמוקה, וזהו הדבר שאותו אנחנו רואים בדברי חז"ל כשמדברים על מעלותיה של ארץ ישראל. יש גמרא בחגיגה, בדף ה עמוד ב, אני קצת חלש בציטוטים כפי שאמרתי, אבל הגמרא, אולי גמרא חגיגה, לרגע נקרא בכל זאת שיהיה בדייקנות, כי זה לא מוצא. גמרא בחגיגה בדף ה עמוד ב, מביא שם את הפסוק, הנה הוא מביא פסוק מהנביא ירמיהו, ודמע תדמע ותרד עיני דמעה כי נשבע עדר השם, כך כתוב שם בפסוק. אמר רבי אלעזר, שלוש דמעות הללו למה? כאילו יש כאן שלוש דמעות, אז על מה יש שלוש דמעות? אחת על מקדש ראשון, אחת על מקדש שני, ועל אחת על ישראל שגלו ממקומן. והיא קדמרי, על ישראל שגלו ממקומן, במקום זה הוא אומר על ביטול תורה. אז הוא מפרש בפסוק, מה, כי נשבע עדר השם, כיוון שגלו ישראל, זאת אומרת, בישלומן למען דמר על ישראל שגלו מאדמתן, היינו דכתיב, כי נשבע עדר השם, זאת אומרת, זה מובן הקשר, הגלות עצמה, מתפרשת כפירוש למה שנאמר, כי נשבע עדר השם, אלא למען דמר על ביטול תורה, שימו לב, מדברים פה על ביטול תורה, אז מה זה, מה כי נשבע עדר השם, מה זה שייך, כי נשבע עדר השם לביטול תורה? אומרת הגמרא, כיוון שגלו ישראל ממקומם, אין לך ביטול תורה גדול מזה. מילה פשוט מיוחדת במינה. כיוון שגלו ישראל ממקומם, אין לך ביטול תורה גדול, אין לך ביטול תורה גדול מזה. אז למה הכוונה? לכאורה מה היהודים יושבים בגולה במשך שנים ודורות, ועד היום גדולי ישראל ישבו ולמדו וכתבו ופרשו והסבירו והעבירו את ההלכות מדור לדור ולמדו, ועוד היום לומדים כל כך הרבה בכל מקום. מה, באיזה ביטול תורה הם נמצאים באמריקה? איזה ביטול, למה זה ביטול תורה? להפך, הם לומדים שם לכל כך הרבה, ככה אנחנו תמיד שומעים אפילו מכל מיני, בכל זאת הגמרא קוראת לזה, אין לך ביטול תורה גדול מזה, אלא לומר לך, כאן אנחנו לומדים, קודם כל שאינה דומה קיומה של תורה בארץ ישראל לקיומה של תורה בחוץ לארץ, זה דבר אחד ופשוט, שאין לך, אין לך דמיון. וכל כך למה? כיוון שהמצוות שמקיימים בארץ ישראל יש להם ערך הרבה יותר גדול מאשר קיום המצוות בחוץ לארץ, גם זה המשמעות. ועוד למעלה מזה, שקיומו של עם ישראל בארץ ישראל מאפשר, נותן בעצם את המקום הנכון לקיומה של תורה בשלמותה. צריך, אנחנו נמצאים בארץ ישראל, לפעמים אני אומר שעצם הדבר שאנחנו נמצאים פה בארץ ישראל, קודם כל מדברים על מצוות התלויות בארץ, מדברים על השמיטה, גם יש מחלוקות, יש מחלוקות, בסדר, אבל זה המחלוקות שזכינו לקיים אותן. זה היה דבר נפלא, יודעים שישבו בחוץ לארץ, מה היה להם לחלוק, אין להם מה לחלוק, הם רק מדברים על הכל רק בתיאוריה. אצלנו הדברים הם מעשיים, בארץ ישראל זה קיומה של תורה באמת, גם המחלוקות עם קיומה של תורה, שלא לדבר על דברים נוספים ואחרים, שקשורים להנהגת העם, להנהגת המדינה, להנהגת כל הדברים האלה שיש לנו מה לומר, איך שצריך לעשות ומה שצריך להיות, זה קיומה של תורה. ולמעלה בקודש, מקדש השם כוננו ידיך, להגיע באמת אל המקדש, לקיים אותו בקדושתו עם כל מה שקשור אליו, לכן כיוון שגלו ישראל ממקומם, אין לך ביטול תורה, לשון של הגמרא, אני חושב שזה, אין לך ביטול, ביטול תורה, זו מילה כל כך נוראית שאנחנו מכירים אותה, אין לך ביטול תורה, אין לך ביטול תורה גדול מזה, זו מילה שיותר ממנה אין, אין מה לומר על הדבר הזה. אולי אני כאן
ציטטתי פשוט כדי שיהיה לי את זה מוכן. במדרש כתוב, מעשה ברבי אלעזר בן שמוע, רבי יוחנן הסנדלר, שהיו הולכים לנציבין אצל רבי יהודה בן בטרה ללמוד ממנו תורה. הם הלכו לחוץ, רצו ללכת לחוץ לארץ, למה? ללמוד תורה. יש דבר יותר חשוב מאשר ללמוד תורה, ללמוד תורה, רבי יהודה בן בטרה, כנראה היה גדול הדור, רצו להגיע לישיבה שלו, זה היה דבר נראה להם הכי חשוב. והגיעו לצידון, זאת אומרת, כנראה הפירוש לגבול ארץ ישראל, וזכרו את ארץ ישראל, זקפו עיניהם וזלגו דמעותיהם וקרעו בגדיהם. לא היו יכולים לעמוד בזה. זקפו עיניהם וזלגו עיניהם דמעות. ומה היה הפתרון שלהם, ההחלטה? וחזרו למקומם ואמרו שכולה ישיבת ארץ ישראל כנגד כל המצוות. רצו בעצם ללמוד תורה, הם הלכו ללמוד, הלכו לישיבה של רבי יהודה בן בטרה, שהיה כנראה ישיבה מחוץ לגבולות ארץ ישראל, אבל הם לא היו מסוגלים לעשות את המעבר הזה ולעבור, זלגו עיניהם דמעות. ארץ ישראל, הקשר של עם ישראל לארץ ישראל מבחינת קיום התורה והשלמות של הדבר הזה, זה דבר אולי הכי עמוק בליבו של העם, זה דבר עצום ונפלא. וזהו הדבר העיקרי, שכשאנחנו מדברים על ארץ ישראל בט"ו בשבט, כמו שאני אומר, גם כשאנחנו לא נוטים את האילנות, אנחנו צריכים לנטוע את עצמנו בארץ, להבחין בדבר הגדול הזה של העניין המיוחד, של הזהות המיוחדת של עם ישראל בארץ ישראל, שזה קיומה של תורת ישראל בכל אופן, דבר שאין לו שום אח ורע בקיומם של יהודי, לראות ולהרגיש את זה, זה הרי הדבר הנפלא ביותר שיש לנו בקשר לארץ ישראל. אני רק אסיים גם בפסוק, אנחנו אומרים אותו בכל יום, קריאת שמע, פעמיים ביום, מה נרבו ימיכם ימי בניכם על האדמה שנשבה השם לאבותיכם לתת להם כימי השמיים על הארץ. רואים את זה פעמיים ביום בקריאת שמע. אני תמיד חושב מה הפירוש של הפסוק הזה, כימי השמיים על הארץ. אז הפירוש הפסוק הפשוט שאנחנו רגילים להבין בפסוק הזה, כימי השמיים על הארץ, כאילו מדברים על איזה אריכות ימים, במובן הזה של אריכות ימים, כימי השמיים על הארץ, בשמיים יש חיים ארוכים במובן הזה. אני אומר שזה אולי נכון כפשט, אבל נראה לי שיש מה להוסיף לפסוק הזה במשמעות נוספת. כימי השמיים על הארץ, הקיום שלנו על הארץ הוא לא קיום רגיל. זה כל האומות שלא, עם ישראל איננו ככל האומות. שבעוד שאשר כל האומות נמצאות בארצותיהם, כל אחד, כל עם בארצו, יש לו איזשהו כוח טבעי של אחיזה במקומו בארץ שלו. יש כוח טבעי פשוט, וזה כל כך מובן לכל הגויים. זה דבר שנכון אצל כל הגויים ואיננו מובן אצל עם ישראל. אצל עם ישראל הצד הטבעי הזה הוא כמעט ולא קיים, לא שייך בכלל. תמיד העם ישראל מגיע לארץ ישראל, מגיע לארץ ישראל, הוא אפילו לא יליד המקום. אברהם אבינו הולך לך מארצך, עם ישראל יוצא ממצרים, יש במובן הזה בכל הדורות שיש שיבת ציון, בכלל יש שיבת ציון אצלנו היום, והדברים האלה זה אומר כימי השמיים על הארץ, כמו שצריך שיהיה לחיים כוח טבעי שמחזיק את החיים שלנו, הכוח הטבעי שמחזיק את החיים שלנו על הארץ זה כימי השמיים, זה הכוח שלנו מצד התורה שקיבלנו מן השמיים, תורה ומצוות, זהו הדבר, כי מי השמיים על הארץ, זה הפירוש, ומכוח זה יש לנו כוח אחיזה ועמידה בארץ ישראל, וזה הדבר שמחזיק אותנו, ועל זה באמת נאמר ששקולה ארץ ישראל ככל יותר וככל המצוות שבתורה. וזה, אני חושב שט"ו בשבט זה זמן נכון להעלות את ארץ ישראל על סדר היום ועל ראש שמחתנו, ולראות בזה יום טוב, יום טוב של ארץ ישראל. בעזרת השם נזכה שעניינה של ארץ ישראל יהיה לנגד עינינו בצורה היפה והטובה, ושנועיל נציף גם קדושה לחיים שבארץ ישראל, וזה בוודאי הדבר הנכון ביהוד הגדול, כמו שאנחנו אומרים, להגיע מקדש השם, כוננו ידיך.